ספר, אני עבדתי בביוטי פארלר 8 שנים. בתור ספר אני אומן, זה אלוהים נתן לי ממש כישרון, מילדות, התחלתי בגיל 13 להיות ספר. ואיך אומרים, הכרתי את המעגל שזה מעגל, היה לו משרד מול בתחנה המרכזית, ואז הוא אמר לי לתת לו 10,000 דולר, נתתי לו, ואדם עשה איתי חוזה על דף נייר, והתחלתי לתת לו שירים, מילים, והוא עשה לי לחנים ועיבודים וכל זה. יש דברים מוכרים? כן, השירים מוכרים, אבל הוא לא שילם לנגנים. לא שילם, לא לנגנים, לא לאולפן, לא לכלום, כולם באו, ניגנו והכל. וכשאני הגעתי לקטע של השירה, שעשו מיץ וכל זה, הם לא רצו, למה? הוא לא שילם להם. היה בדיוק פיגוע בירושלים, הוא הלכה לי את כל הכסף. מה הוא אומר לי? אין לי, תהרג אותי. אמרתי לו, אבל זה לא תשובה לשונה. נתתי לך כסף בשביל שתביא אותי ותקדם אותי וכל זה. אכלת לי את הכסף, עכשיו מה אני עושה? הוא אומר לי, תחכה עד שיהיה לי. אז אני עכשיו גם מחכה 8 שנים, וגם כשאני מתקשר אליו הוא לא עונה בכלל. אז כפרה, אז היום אני אומר לאט לאט בעזרת השם, אני כבר, אומרים, ויתרתי, כפרה על הכסף, למה? כי היה פיגוע בירושלים, הילדה שלו נהרגה, בקיצור הבנתי שהוא בא על הפנים, אז אמרתי אולי כנראה זה כפרת עוונות. עכשיו לאט לאט אני עובד על השירים שלי, אני רוצה להוציא אותם, אני כותב, אני מלחין, ואיך אומרים, אני מנגן מתוך שמיעה, לא מתוך זה, אני צריך ממש לשבת וללמוד עם מורה. על מה אתה מנגן? על סינתסייזר. אני צריך ללמוד אורגן וללמוד ממש טובים. למה? כי לפעמים כשאני מגיע למועדון, הרי מה קורה? נגן של זמר לא ינגן לי טוב, כדי לא להכשיל את הזמר שלו, כי מה יצא? יצא שכאילו אני גונב לו את ההצגה. אז אם דוגמה למשל, אני אומר לו, תנגן לי ברמינור, או בסול, או בפא, או בסולם, כל מיני, הוא מנגן לי בסולם אחר, ואז הוא מטעה אותי. או שהוא מנגן לי גבוה מאוד, ואז אני נחנק, כי גבוה, ואז אתה לא יכול להמשיך את השירה. לכן אני אומר, אולי, איך אומרים, משמיים. הייתי גם בכוכב נולד, שם העבירו אותי בערך 3 שלבים, וכשאמרו שאני בן 40 פלוס, אמרו לי לא, תשמע, פה זה שואו ביזנס.